17. זה כבר עוד מעט מבוגרת. ויש את הפחד הזה של להיות מבוגר ולהפסיק להיות ילד. זה אומר לאבד את התמימות. אז הלכתי לדבר עם כמה ילדים ולראות מה הם חושבים על כל מיני נושאים של מבוגרים. קוראים לי איתן ואני בן 5.5. שירי ואני בת 5. רואי. אתה אוהב לקנות בגדים? תלוי במה. תלוי כמה אמא שלי נותנת לי למדוד. איך אנשים הופכים להיות עניים? שהם מבזבזים את כל הכסף. על מה מבזבזים? על לזרוק כסף לפח. תנו להם. למה? כי זה לא עונים שאין לך כסף, אתה לא יכול לקנות. אנשים עשירים עם הרבה כסף יכולים להיות עצובים? לא, הם יכולים להיות שמחים, הם יכולים לקנות אם זה כל מה שהם רוצים. מה כסף לא יכול לקנות? אהבה, וגם לא משפחה. דברים חינם. מי שלומד הוא יהיה עשיר? לא. ומי שלא לומד הוא יהיה עני? לא. לא תמיד זה ככה. באלוהים? כן, כי כמעט כולם מאמינים בו. כי זה קצת לא הגיוני. הוא ברא קודם את האדמה ואת השתילים, אחר כך את כל הבעלי חיים, אחר כך את העצים, ואחר כך את האנשים וזהו. הוא נותן להם לבד להמשיך את המלחמה, הוא לא עוזר לאף אחד. למה אתה חושב שלא עוזר? אולי כי בא לו שיעשו שלום, אז הוא נותן להם לעשות את זה לבד. מה אלוהים עושה שהוא קם בבוקר? מצחצח שיניים, מה שאת עושה בבוקר. במי מאמינים אנשים שהם לא יהודים? בירושלים. אתה מתפלל לפעמים לאלוהים? אולי בחושך לכוכבים? ומה אתה מבקש? אני לא אומר. זה סוד? כי אומרים שמישהו אומר, לא, זה לא יתגשם לו. צעירה ויפה ויש לה עודן חטובה וגבוהה. אז מה יותר חשוב? אופי או יופי? אופי. למה? כי אם יש לך אופי אתה יכול להציל אותך מסכנות. מי שיפה, יש לו חיים יותר קלים? למה? ככה. זה קשה להיות יפה. מה קשה להיות יפה? צריך להסתרק. אתה מסתרק? כן. אתה יפה? כן. קשה לך? כן. למה יש מלחמות בעולם? צריך שלא יהיה שום רע. ומלחמות זה רע? מלחמות? כן. אז למה יש מלחמות? כדי להרוג את הרעים. ככה זה קורה בטבע. כל אחד רוצה שיהיה לו יותר עולם ויותר עולם. מה אתה חושב במלחמות? מצד אחד טוב, מצד אחד לא טוב. למה זה טוב? טוב, כדי להגן על העם השני. רע, בגלל שאפשר לעמוד במלחמה. איך קוראים להורים שלך? ליאת ורוד. ובמה הם עובדים? בעבודה. במה הם עובדים? מה העבודה שלהם? אמא עובדת בעבודה, ושום דבר. אמא עובדת על הכסף, אבא עובד על מחשבים. אמא עובדת בהוראה, אבא בתרופות. עובדים יותר מדי לדעתך? כן. כי כל היום אני צריך לחכות. מה קורה לאנשים שלדעתך עובדים יותר מדי זמן? מתגעגעים אליהם? למה אנשים כל הזמן ממהרים? לרכבת או לאנשהו שצריך למהר. או ליום הולדת שכמעט נגמרת.
רק להיות ראש הממשלה. לא, ציירת. ציירת? כן. אבל אני לא יכולה, למה? כי רק ראש הממשלה. אולי אתה רוצה להיות ראש הממשלה. לא, כבר יש ראש ממשלה אחד. ממה אתה הכי מפחד? מאח הגדול? משום דבר. כלום. לא. גיבורה? אני גיבורת על. כן, אני גיבורת על. איך תראה אשתך? תראי, איך שהיא תצא, לא יודע איך היא תיראה. איך אתה רוצה שהיא תיראה? ככה? לא יודע. תנחש. אף אחד לא יודע את העתיד שלו. נו, איך אתה רוצה? יפה עם אופי. כמה ילדים את רוצה שתהיי גדולה? אין סוף. בנים או בנות? בנות, שכל הבית יהיה מפוצץ בבנות. איפה אתה תהיה בעוד 20 שנה? לא יודע. חייל. חייל? מהנדס מחשבים. ראש הממשלה. הגיע הזמן תזמורת, תנו לה אורות סימן. השחקנים הגיעו וגם המופע מוכן. זה הזמן ללבוש תלבושת, לגמור להתאפר, ואז נתחיל עוד רגע. מתי יבוא הרגע? מיד נתחיל ברגע.